יותר מזה, הכי מצחיק. היום סיפר לי, יש אחת, קוראים לה אפרת, אושרת קוטלר. היה רבי אהרון קוטלר עליו השם הקודש קודשים. כנראה, זה כנגד זה ברא אלוקים. יש גם מהצד השני, מהסדרה אחרה, קוראים לה אושרת קוטלר. איך אומרים במרוקאים? אק! אק! אושרת קוטלר! אק! אושרת קוטלר. אתם יודעים מה היא אמרה? בשביל מה שולחים חיילים לצבא? הם הולכים בני אדם, הם חוזרים חיות אדם. שמאלנית. ואנתם, לך תשרת את הצבא, בשביל מה שיגידו שאתה חיה? בשביל מה נשרת את המדינה הזאת? תגידו לי, שיגידו שאחר כך שאני חיה? אם אתה לא משרת, למה אתה לא משרת? אם אתה משרת, למה אתה משרת? אתה חיה. תגידו, מה אתם רוצים ממני? חבר'ה, אני לא משרת. זה בן אדם גועל נפש, אני אומר לך את זה בפרצוף שלך. ככה את אומרת לחיילים שמוסרים את החיים שלהם בשביל לשמור עלייך, ואת צוחקת על חרדים שהם לא משרתים, לפחות אני לא משרת, אני לא צוחק, אני מתפלא עליהם. את יורקת להם בפרצוף, פו על הפרצוף שלך, אני אומר לך. בושה! גועל נפש! את כותרת לעצמת כתבת, בשם מי את מדברת? בשם הגרון שלך? בשם ההיגיון שלך? יש לך היגיון בכלל? מבינה משהו מהחיים שלך? שירתת שנייה בצהל? לפיד מבלבל את המוח, הוא שירת שנייה בצהל? הלפיד הזה רוצה להיות ראש ממשלה. הוא שירת בצהל? מה הוא עשה? הוא היה בעיתונות? מה הוא עשה? מה הוא עשה בחיים שלו? זה שמבלבל את המוח כל כך הרבה. גנץ! מה עשה? שני החבר'ה ליצים האלה שהולכים עכשיו להתחבר, לקבור את המדינה הם רוצים? אתם יודעים מה אני הכי מזדעזע? הכי מזדעזע, איך העם שלנו כזה עיוור? איך אפשר להכין אותנו תותים רקובים ואנחנו בולעים כל דבר?